לעתים נדמה שהרשויות הן מופתעות לגלות בכל שנה מחדש שאחרי החופש הגדול אכן נפתח את שנת הלימודים, למרות שהיו אמורים להיערך מראש לתלמידים רבים בבתי הספר באקו, אין עדיין ספרים, אותם הם היו אמורים לקבל במסגרת הפרויקט להשאלת ספרים. למה זה קורה? הפרטים בכתבה של אורית קרזבום. תלמידי אקו כשאר ילדי ישראל החלו את שנת הלימודים במועד, אבל את ספרי הלימוד הם יקבלו רק אחרי החגים. למרות שהם דווקא שילמו בזמן. אנחנו משלמים, מחכים כמו גדולים. מקווים שיהיה טוב, נחכה. כמו כל פרויקט חדש, יש לו את הפשלות שלו בהתחלה, ואנחנו כרגע רואים בזה בסלחנות מסוימת. ילד בכיתה א' עוד לא מתחיל באמת עם הספרים בתחילת שנה. לא הסברו לנו כלום, אמרו שיש עם זה עיכוב, וזהו. פרויקט השאלת ספרי הלימוד נכנס באופן רשמי לכל בתי הספר כבר בשנה שעברה, בעקבות החלטת הממשלה לאשר את פרק החינוך של דוח טרכטנברג. היה אפילו ניסיון אמיתי ליישם את ההחלטה שאמורה הייתה לחסוך כסף להורים. ומה עושים בינתיים? בינתיים נותנים להם דפי עבודה, מעסיקים אותם, הם מחברות, שיעורים יש. מקל קצת על ההורים מבחינה כספית, אבל הילדים בינתיים עדיין לא לומדים וזה לא לעניין בכלל. הבעיה היא לא רק בבתי הספר היסודיים, אלא גם בבתי הספר התיכוניים. לצערי, היה עיכוב טכני שקשור לאקט של אחד הספקים המקומיים דווקא לפנות לבית משפט בתואנות כאלה ואחרות ולנסות לעכב את המכרז. ובית המשפט מרגע שהוגשה העתירה תוך מספר ימים התקיים דיון בעניין, ובית המשפט לאלתר פסק לטובת עיריית אקו, כלומר שההליך המכרזי היה תקין ואישר לנו להמשיך ולרוץ. אז למרות שמשרד החינוך דרש שרשימת ספרי הלימוד של בית הספר לשנת תשע"ד תהיה מוכנה מוקדם מתמיד ובכל מקרה לא יאוחר מיום 15 ביוני 2013, תלמידי אקו עדיין הולכים עם תיק ריק לבית הספר. מה היא סוחבת בתיק הגדול הזה אם עוד לא קיבלה ספרים? קלמרים, ומה יש לך עוד? קופסה לאוכל ומחברות, זהו זה. במשרד הבריאות לא היו מודעים לבעיה עד שהעלינו אותה בפניהם, ומסרו כי מרגע שניתנה החלטת בית המשפט, האיצה הרשות את פעילותה בעניין, ואכן חלק מהספרים כבר הגיעו לבתי הספר והשאר בדרכם.